עם אריק פולמן, מהיוצרים החביבים שלנו, אם אני ככה עדין, האיש שאחראי בין השאר לשבתות וחגים, פרשת השבוע 1 ו-2, גם ככה יש לו מעורבות בטיפול, איש שעשה דברים יפים, ועכשיו הוא באמת מנסה משהו מעניין מאוד, והתוצאה לפי מה שאנחנו וראינו מעט מהתוצאה היא מרהיבה. אנחנו מדברים על הסרט ואלס-אין בשיר, סרט אנימציה על מלחמת לבנון הראשונה. חייל מגיע למלחמת לבנון הראשונה, חווה חוויה, חוזר אחרי זה ומתמודד עם החוויה הזו, הוא גם היה חייל במלחמה, והוא הולך להתמודד עם הסרט הזה בפסטיבל כאן, ואנחנו יודעים שיש לנו ככה הצלחה לא רעה בשנים האחרונות בפסטיבל הזה. ומה הוא אמר לך? תראה את התמונות ותשפוט לבד. כן, אני זוכר לפרטי פרטים. מה למשל? נגיד, כל היציאות הביתה אני זוכר לפרטי פרטים. היום זה נראה לי יותר טבעי מאשר לראות את עצמי אמיתי. אני היום בכלל יותר מצויר מאשר אמיתי, ככה אני רואה. 4 שנים אתה רואה אצלך רק מצויר. ועכשיו אני יוצא הביתה פעם ראשונה אחרי 6 שבועות בלבנון, ואני רואה שהחיים ממשיכים כאילו כלום. $2 מיליון ו4 שנים לקחו לאריק פולמן כדי לייצר את סרט האנימציה ואלס-אין בשיר. עשיתי סרט מצויר כי לא מצאתי שום דרך אחרת לספר את הסיפור הזה חוץ מציורים. פולמן שהיה חייל במלחמת לבנון הראשונה חוזר לשם, הפעם כדמות מצוירת. תהיה בסדר, לחייל המצויר נעלמים חלקים מהזיכרון, ובמסע ארוך הוא מנסה לשחזר את מה שנשכח. איזה לב? על מה אתה מדבר? איזה לב? זה מלחמה. זו לא פעם ראשונה שהיוצר הפורה הזה עוסק בלבנון. גם בסדרה פרשת השבוע 2 שהיה בין יוצריה, עסק במלחמה האחרונה בצפון. תגיד, אכפת לך שנצייר אותך פה עם הילד שלך בשלט משחקים? לא? לא אכפת לי בכלל. צריך כמה שאתה רוצה. השבוע יצאה הודעה רשמית לצד קלינט איסטווד וסטיבן סודרברג. גם אריק פולמן התמודד על הפרס בפסטיבל כאן. שאלת לאנשים אמרת לעשות סרט מצויר פה בישראל על הנושא הזה, מה אמרו סביבך? אתה משוגע. אתה משוגע כמה שנים זה ככה? 20 שנה? הנה, לקח 4 שנים, לא נורא. אז כאן השנה שוב מקבלת אותנו בזרועות פתוחות, ולפי התמונות האלה בהחלט יש למה לצפות. יהיה נחמד אם נחזור לפסטיבל כאן עם הפרס המרכזי עם דקל הזהב, ואנחנו נדבר, אני מבטיח. יפה, עוד משהו? יש עוד הרבה, אבל אין זמן. טוב, תודה.